טוב חברים, תודה רבה שבאתם לכנס Atlassian and the Movies השישי. אני שמח מאוד לארח אתכם פה. זה אירוע שאנחנו נערכים אליו כמה חודשים מראש, חושבים איזה תכנים להביא עבורכם כדי שיעצימו לכם את החוויה. הפעם הלכנו על כנס בניחוח של חול, הבאנו ארבעה ספקים מחול שהגיעו את כל הדרך ממדינות שונות באירופה, כדי להביא לכם חוויה שהיא קצת מזכירה את הכנס של אטלאסיאן שהיה בלס וגאס. אמנם הסינמסיטי הוא קצת שונה מלס וגאס, ובכל זאת, הבאנו אותם לפה כדי לתת לכם חוויה קצת שונה מהרגיל. יש לנו באמת כנס עמוס בתכנים מקצועיים, כדי לתת לכם כמה שיותר ערך וכמה שיותר מידע, מהמוצרים שאני מניח שרובכם הגדול משתמש בהם או שוקלים להשתמש בהם בעתיד. אנחנו מאוד שמחים שאתם פה. אני רוצה דבר ראשון להודות למי שניצחה על כל האירוע הזה, נסטיה מנהלת השיווק שלנו, שעבדה באמת ימים כלילות בשביל להרים את האירוע המטורף הזה, והיא בלחץ היסטרי פה שהכל יהיה מתוקתק, אז תודה רבה. ובואו נתחיל. אז האג'נדה שלנו היום מורכבת ממצגת קצרה ומאוד מדויקת שלי על טיול שעשיתי ללס וגאס לפני חודשיים. אני אספר לכם על החידושים שאטלאסיאן הציגו בכנס שלהם שנקרא טים 23, ומה החזון שלהם לגבי העתיד של המוצרים אצלם. אחר כך תעלה דקלה. דקלה תבור משלנו, הנה היא פה, היחידה שלובשת חולצה שלנו בצבע לבן, ותספר, היא מנהלת החדשנות אצלנו, היא מכירה את הכלים של אטלאסיאן למעלה מ-15 שנה, היא תספר בעצם על חברה שצמחה וגדלה, והיו לה הרבה מאוד אתגרים, ובעצם הסיפור שלה יהיה איך לוקחים את כל האוסף הזה, הגדול של הרבה מאוד מערכות, שחלקן מדברות אחת עם השנייה, ובעצם לא קורסים לתוך עצמנו עם כל האוסף והשעטנז הזה של המערכות, והסיפור הזה ילווה אותנו דרך המצגות שיעבירו לנו החברות כמו מייק, שמי שידבר פה זה דניאל או דניאל ממייק, שיבוא ובעצם יסביר איך מייק, שהוא כלי אינטגרציה ואוטומציה, עוזר לעשות סדר בספגטי הזה. אחרי זה אנדרי ובובי מסקריפט ראנר יבואו ויקחו עוד רובד מהסיפור הזה, והסבירו איך סקריפט ראנר עוזר לעשות אוטומציות בתוך המערכות של אטלאסיאן, ולסדר את החלקים האלה. אחרי זה אפפייר, שהיא אחת מהספקיות של האדונים הגדולות ביותר במרקט פלס של אטלאסיאן, יש להם לדעתי למעלה מ-200 אדונים במרקט פלס, יסבירו על עולם האג'ייל בפנים, בתוך הכלים של אטלאסיאן, ויראו לנו end-to-end solution, ובסוף תעלה אילזה מ-EasyBI, ותראה לנו איך אפשר להפיק מתוך כל הסיפור הזה דוחות. אחרון חביב יעלה גבריאל, המכונה גייב ממטריקס דאב-אופס, הוא ה-CTO שלנו, והוא יספר על JSM. JSM, אני אומר, גם מתוך טים 23, זה אחת המערכות שאטלאסיאן דוחפת בצורה מאוד משמעותית, זה בעולם ה-ITSM, והוא יסביר לנו איך אפשר בעצם לקחת, הוא יתאר לנו מקרה של איך עוברת תקלה שקורית בעולם ה-Operations, ואיך היא נודדת פנימה לתוך JSM, ואחר כך גם לתוך הג'ירה, איך מטפלים בזה, איך כל המערכות מדברות ביחד, ואיך זה שהכל מחובר בתוך היוניברס הזה של אטלאסיאן, עוזר לנו בעצם בזה שאנחנו יכולים לשלוט בהכל, ולראות את הכל בצורה הוליסטית. אחר כך תהיה לכם הפסקה קצרה לקחת שתייה בפופקורן, ונצפה בסרט הרובוטריקים, The Rise of the Beasts. אז כמה מילים עלינו באמת בקצרה, מה אנחנו עושים, מטריקס דאב-אופס, אנחנו מוכרים מוצרים ורישיונות למוצרים, כמובן של אטלאסיאן, שעל זה אנחנו נדבר היום, אני תכף אראה לכם על איזה מוצרים נוספים. מסביב למוצרים האלה יש לנו פרופשנל סרוויסס,
כוח אדם, פרויקטים שאנחנו יכולים לעזור לכם בעצם להעמיק את הידע שלכם, לעזור לכם עם אנשים מומחים בתחומם, בתחומי הדאב-אופס ובאותם המוצרים שאנחנו מוכרים. יש לנו אנשים, סליחה, שיכולים לעזור לכם לקחת תהליכים מורכבים ולפשט אותם, לעזור לעשות אססמנט של תהליכי דאב-אופס, להסתכל על המצב הקיים ולהגיד לכם מה כדאי לכם לעשות בשביל להאיץ את תהליכי הוצאת הגרסה. יש לנו תהליך אססמנט מסודר לדבר הזה. וכמובן, אנחנו יודעים לתת טלנטים, שזה מילה משוכללת לג'וניורים בעולמות הדאב-אופס. אנחנו עושים קורסים, אנחנו סיימנו לא מזמן קורס דאב-אופס של סדר גודל של 400 שעות, ובעצם אנחנו מלמדים אותם את המקצועות הנדרשים ביותר בתחום של הדאב-אופס, ואז בעצם שולחים אותם לשוק, עוזרים להם, מלווים אותם עם הגב של ה-CTO ואנשי הדאב-אופס האחרים אצלנו, וככה הם מצליחים יותר אחר כך בעבודתם. אלה המוצרים שאנחנו עובדים עליהם אצלנו, אז אטלאסיאן כמובן, monday.com, שזה כלי למי שלא מכיר, לניהול פרויקטים, לניהול משימות מכל הסוגים, יש לנו חברות מכל מיני סוגים ומינים שמשתמשים ב-Monday, מייק שאנחנו נדבר עליו היום, סניק וקונטרה סקיוריטי שהם מוצרים מהתחום של DevSecOps, הם יודעים בעצם לבדוק את הקוד שלכם ולראות האם יש שם בעיות של חולשה בקוד, מייקרופוקוס ו-IBM, זה המוצרים, מי שמכיר את Quality Center שהיה פעם, והמוצרים של IBM לניהול דרישות, לניהול תצורה וכולי. AppDynamics שהוא כלי ל-APM, הוא יודע לבדוק האם האפליקציה שלכם רצה בצורה מיטבית בסביבת הפרודקשן, ואם יש איזושהי בעיה, הוא יודע לדווח על זה ולהראות בדיוק איפה הבעיה שמונעת מהמשתמשים שלכם לקבל תוצאות מיטביות. Incredibuild זה מוצר שיודע בסביבות שעובדות בעיקר ב-C++, וזמן הבילד הוא מאוד ארוך, לבזר את הבילד בהרבה מאוד מחשבים בשביל להאיץ את זמן בניית התוכנה. Quali זה מוצר שיודע לעשות Infrastructure as Code, נותן בעצם למפתחים פורטל שבלחיצת כפתור הם יכולים להרים סביבה בצורה מאוד מהירה ומנוהלת. Perforce, שתחת Perforce יש לנו מוצר שנקרא Clockwork, שהוא יודע בעצם לעשות Static Code Analysis, לבדוק את הקוד בעיקר בעולמות ה-C וה-C++, בעיקר לעולם הרכב ועולם התעופה. ואני מקווה שלא דילגתי פה על שום דבר חשוב. אבל בואו נעבור למטרה העיקרית של מה שרציתי להראות לכם היום, סיכום של מה שהיה בטים 23 בלאס וגאס. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, I love coming to Team Every Year. The reason we're all here today and the reason Atlassian exists is to unleash your team's potential. We're so proud to be able to support your teams to achieve what would otherwise be impossible to achieve alone. דרך אגב, יש פה מישהו שהיה בכנס, אני מכיר לפחות שניים שהיו. זהו, אז כנראה שזה השניים האלה, אוקיי, בסדר, מעולה, אז אני לא אשעמם פה אף אחד, מעולה. אז בואו נראה, הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם, מתקיים בתוך העולם של Confluence, והוא נקרא Whiteboards. Whiteboards בתוך Confluence מאפשר לכם להכניס לתוך ה-Confluence Sticky Notes, סטמפס, טיימרים, שכחתי איך קוראים לקטנים האלה, אבל גם אותם, טיימרים, את כל הקונקטורים האלה, כל הדברים האלה להכניס פנימה, אבל לא רק את זה. ברגע שאני עושה כזה סטיקי נוט, אני יכול בקליק אחד להפוך אותו ל-
משימה בתוך הג'ירה או בתוך הג'ירה וורק מנג'מנט. ברגע שאני עושה את זה, הוא מתחבר לי כמובן ונכנס לי לתוך הבורדים שלי בתוך הג'ירה. אני יכול כמובן גם לעשות אימפורט לתוך אישוז מתוך הג'ירה ולהכניס אותם לתוך הווייטבורד שלי בשביל לנהל אותם פה בצורה כזאת ויזואלית שיהיה לי קל לראות אותם בצורה ויזואלית. אני יכול לקחת שני אישוז כאלה, לעשות ביניהם קו, והוא מייצר לי ביניהם לינק שישתקף כמובן אחר כך בתוך הג'ירה. את כל זה אני עושה בצורה של תרשים, בצורה ויזואלית, שמאוד מאוד קל לראות את זה ולנהל את זה. דבר נוסף חשוב שהם עשו, שלדעתי זה, לא יודע אם זה קיים במקומות אחרים, זה Smart Sections. שימו לב לשתי הקוביות האלה. קובייה אחת נקראת Ready to Start, קובייה שנייה נקראת Research. זה אומר שהאזור ההוא, זה בעצם משימות שאני חושב שאני יכול להתחיל לעבוד עליהן. הקובייה הזאת זה קובייה שאני אומר, אוקיי, זה אנחנו עדיין צריכים לחקור. אני יכול להכניס לפה משימות מהסוג הזה או מהסוג הזה, ולהצמיד לכל סקשן כזה אוטומציה. זה מה שמפריד בין שני סקשנים. האוטומציה הזאת אומרת Add to Sprint, ובעצם ברגע שיש לי סקשן כזה, כשאני מכניס לפה משימות, האוטומציה תכניס את אותה משימות לתוך הספרינט בצורה אוטומטית. זה חלק מהדברים החדשים שנכנסו לתוך ה-whiteboards, והם יהיו זמינים בתוך ה-confluence. מי שרוצה לשמוע על זה ולראות את זה, יכול להצטרף ל-waitlist. מי שרוצה להיכנס, שמתי לכם פה לינק, ויש לכם פה QR code, אתם יכולים לסרוק ולראות את זה. זה רק בקלאוד. אני מתנצל. לכל אנשי הדאטה סנטר למיניהם. הדבר הבא, מישהו יכול לנחש מה זה, איך קוראים לזה באנגלית? לייטהאוס, מילה טובה, אבל לא. תתמקדו ב... ביקון. ביקון זה מוצר חדש לחלוטין של אטלסיאן, שהמטרה שלו זה threat detection ו-alerting. מה שהמוצר הזה יודע לעשות, הוא עוזר בעצם למצוא בעיות של אבטחת מידע במוצרים של אטלסיאן שאתם משתמשים בהם. זאת אומרת, יש לו אוסף של בדיקות, כיום אני חושב שזה סדר גודל של 20 ומשהו בדיקות. למשל, מישהו נכנס לכם לקונפלואנס ומתחיל לעשות חיפוש לסיסמאות. אז הוא ייתן לכם התראה, יש מישהו שמחפש סיסמאות. מישהו יתחבר מישראל ומארצות הברית ומרוסיה ומכל מיני מקומות עם היוזר שלו, ייתן לכם התראה, יש פה איזה יוזר שמנסה לעשות פה איזה משהו, צריך לבדוק את זה. יש לו אוסף של 20 ומשהו בדיקות כאלה, שלמשל עוד בדיקה אחת נוספת חשובה, הוספה של סייט אדמין חדש, שאולי לא ידעתם על זה, תקבלו על זה התראה. כל ההתראות האלה יקפצו לכם בסלק, בטימס, או למערכת ניהול האבטחה הארגונית שלכם, יקפוץ לכם לשם, ואז תוכלו לטפל בזה. ברגע שעשיתם את זה, תוכלו לקבל בעצם אינדיקציה, אני אנסה להגיע לחלק הזה, כי הוא קצת קפץ לי פה, בואו נראה. תוכלו בעצם לפתוח טיקט במערכת של ג'ירה, ובתוך הטיקט הזה יהיה כל המידע הרלוונטי לגבי האלרט הזה. תוכלו בעצם להתחיל לטפל בו במערכות שלכם, לבדוק מה קרה שם, לפנות לבן אדם, לראות אם זה רלוונטי, לא רלוונטי וכולי. פה אתם יכולים לראות את כל האלרטים, לראות את כל הרולים שיש וכולי. למי שזה מעניין, ביקון, יש לו בטא, גרסת בטא, אפשר להיכנס, להסתכל ולהירשם, אני נרשמתי ובעצם אני נכנסתי כבר לבטא. Cloud only, אוקיי? Atlassian Analytics. Atlassian דיברו על הדבר הזה כבר די הרבה זמן, על הנושא של Atlassian Analytics, שהוא מבוסס על מה שנקרא Atlassian Data Lake. Atlassian Data Lake זה איזשהו מאגר מידע גדול שהם אוספים מכל הכלים בענן של Atlassian, אבל לא רק. הם בעצם אוספים מידע מכלים נוספים, third party tools, דאטאבייסים נוספים, ואת כל זה הם מושכים למה שנקרא Atlassian Analytics. מתוך הדבר הזה,
אני יכול להפיק דוחות, למשל לראות את העומס על אנשי הצוות שלי, לראות את ה-median cycle time שלי, אני מגדיר KPIs ואני רואה האם אני עומד ב-KPIs האלה. את כל המידע הזה הוא נמצא ממש under my fingertips, מה שנקרא. אני יכול להגדיר דוחות שמתאימים לארגון שלי, אני יכול להגדיר את זה לפי צוות, אני יכול להגדיר את זה לפי ה-entire organization, לפי ההגדרות שמתאימות לי, ואני מקבל את כל המידע מיד אליי נגיש. מה שנקרא garbage in, garbage out. אם יהיה מוגדר נכון, תקבלי, ואני תכף אתן פה עוד איזשהו תנאי אחד, שלדעתי קצת יוריד את ההתלהבות מהדבר הזה, אבל קודם כל עוד שאלה. תראה, כבר לא מדברים על המסכנים שצריכים לצאת מסרבר, כי זה כבר נתון. אתה צודק, בסדר? הדיסי קיים, בסדר? הוא שם, אבל באמת רוב החדשות המשמעותיות היו בענן, אתה צודק. ופה אני רוצה להוריד את ההתלהבות מהדבר הזה שהוא מדהים. Atlassian Analytics נכלל כרגע רק לגרסאות Enterprise של Atlassian. גרסאות Enterprise, אני לא יודע אם יש פה לקוחות, יש להם גרסת... יש פה לקוח אחד כזה. תודה, עומר. תעדכן איך היה, מה שנקרא. וזה קיים. אוקיי? זה קיים. אפשר להשתמש בזה. אבל עכשיו אני רוצה לתת לכם את החדשה הכי מעניינת לדעתי, ותגידו לי מה אתם חושבים על זה אחר כך. הדבר הזה. אתם שומעים על זה כל הזמן, מדברים על זה כל הזמן, צ'אט GPT, ג'נרייטיב AI, כל המילים היפות, איך קוראים לזה אצלנו? Atlassian Intelligence. Atlassian Intelligence, your new virtual teammate. Atlassian עשו פה באמת מהפכה, והם הכניסו משהו שלדעתי, ולדעת הרבה מאוד אנשים לפי מחיאות הכפיים ששמענו שם, יכול לעשות מהפכה בעבודה, בעולם של Atlassian, בכוונה אומר בעולם של Atlassian, כי זה לא למוצר אחד כזה או אחר. בוא נראה איך Atlassian Intelligence יכול לעזור לכם ב-day to day job. למשל, איך הוא יכול לעזור לכם to get instant help. בוא נראה. כמה דוגמאות לדברים שאפשר לקבל עזרה מהיועץ החכם הזה. למשל, שאלות שאנשים שואלים, שפכתי קפה על הלפטופ, אני צריך מחשב חדש, אני צריך רישיון לאיזושהי תוכנה, אני לא מצליח להתחבר לרשת, ושאלות כאלה. דוגמה ראשונה, יש לי משתמשת שהתחברה לסלק, בסדר, פה אנחנו רואים סלק, זה לא חייב להיות סלק, אבל לדוגמה, הנה, היא כותבת לי פה בצד ימין למעלה, אני צריכה גישה לתוכנה מסוימת, ופה עונה לה הסוכן החכם, שבמקרה של Atlassian קוראים לו צ'רלי, אבל אצלכם אפשר לקרוא לו בכל שם אחר. אני מיד נערך לענות לך על השאלה, והוא שואל אותה שאלה ראשונה, איזה תוכנה את צריכה? והיא עונה לו, ואז הוא אומר לה, צריכה editor of viewer access. היא אומרת לו, אני צריכה רישיון editor. הוא אומר לה, בסדר גמור, אני רק מריץ פה איזשהו סקריפט, זה לא ייקח לי הרבה זמן, וכעבור שתי דקות, הוא אומר לה, את יכולה להתחבר, יש לך רישיון. הדבר הזה, לטענת Atlassian, ואני נוטה להסכים, למעלה מ-50% מהבקשות של משתמשים, יכולות לקבל תמיכה, שימו לב, לא לקבל תמיכה מלאה, אבל לקבל תמיכה כלשהי מסוכן חכם. לא כל הבקשה תסתיים, תתחיל ותסתיים על ידי סוכן חכם, אבל למעלה מ-50% מהבקשות יכולות לקבל תמיכה מסוימת על ידי סוכן חכם. תכף נראה עוד דוגמה. במקרה הזה יש לי משתמשת שמשתמשת ב-JSM, Jira Service Management, ונשפך לה קפה על המחשב ויש לה מצגת חשובה.
אוטומטית הסוכן החכם אומר לה, קחי פה רגע שני מאמרים, אחד, איך לעבוד עם, איך לתקן נזק של מים, אני מראה לכם את זה, טוב, זה קצת ברח לי פה, אבל הוא אומר לה, איך לתקן נזק של מים, ואיך לנתק את הקיבורד, ואז היא עונה לו, תראה, ניסיתי את זה, אבל יש לי עדיין את התקלה, מה אני עושה? ואז עונה לה הסוכן האמיתי, שמו עומר, בסדר? עומר עונה לה, your new laptop will arrive on the next Thursday. אבל אז עומר, הסוכן האמיתי, אומר, טוב, זו תשובה קצת לקונית ומבאסת, בוא ניתן לה, נפרגן לה קצת ונהיה קצת יותר חביב, ואז הוא לוחץ על הכפתור הזה ואומר, בוא נשנה את הטון למשהו קצת יותר אמפתי, ואז הסוכן החכם מייצר לו תשובה אמפתית. מין כזה היפ היפ הוריי, הכל סבבה, אל תדאגי. אבל עומר אומר לעצמו, אוקיי, אבל זה נחמד, אבל אני רוצה להוסיף גם את הטאץ' האישי שלי, הוא משנה קצת את התגובה, ושולח לה, וכולם שמחים, המחשב שלך יגיע, ותהי רגועה. עכשיו הוא יכול לעשות דברים יותר חכמים. אני רוצה להשיק את האפליקציה שלי על iOS. אני צריך איזושהי טבלה שהסוכן החכם ייצר לי איזה גרסאות של ה-API נתמכות באיזה אייפון. אני מבקש ממנו תייצר לי את הטבלה הזאת. הוא מייצר לי את הטבלה באופן אוטומטי. שימו לב, הטבלה הזאת נוצרת אוטומטית על ידי הסוכן החכם. טבלה אוטומטית של גרסאות נתמכות. באותה מידה בקונפלואנס, הקלטתי שיחה בזום, באנגלית אני מדגיש, בסדר? יש הקלטה של שיחה ויש טרנסקריפט. אני אומר לו, סכם לי ותוציא לי אקשן אייטמס. מה הדסיז'נס ומה האקשן אייטמס? הוא מסכם לי את השיחה, נותן לי את הדסיז'נס ונותן לי את האקשן אייטמס, אוטומטית. מי אמור לעשות מה ומתי? כל זה בצורה אוטומטית מובנה בתוך הקונפלואנס. שימו לב שהמידע הוא חלק מידע שלי, חלק מהמודלים שאתם מכירים כבר מ-Chat GPT. בסדר? כמו שאתם מכירים. מחלקת השיווק, יש לנו השקה של אפליקציית מובייל חדשה. היא רוצה להוציא בטוויטר הודעות, מבקשת, תוציא לי טוויט איידיז. כותבת את ההודעה, ואז היא אומרת, תוציא לי אחד בגרסה של פרופשיונל, אחד בגרסה של קז'ואל. הוא מוציא לנו 3 הודעות מכל סוג, ואנחנו יכולים להוציא את זה בטוויטר, איך שאנחנו רוצים. הכל מבוסס על האפליקציה שלנו. אז הנה סיכום של כמה דברים שהסוכן החכם עשה בשבילנו. בנה לנו את הטבלה, הוציא לנו אקשן אייטם, ובנה לנו טוויטים בצורה אוטומטית. הוא גם יכול ללמוד on the fly. הגיע לכם עובד חדש לחברה, לא מכיר את כל הקיצורים, יש לכם כל מיני קיצורים, נכון? עובד חדש, יש לו פה כפתור explain, קיצורי דרך, כל מיני שורטקטים וכל מיני ראשי תיבות ומושגים פנימיים, שמות של פרויקטים, הוא פשוט לוחץ על המילה ומקבל מיד הסבר ומאמרים שקשורים לדבר הזה. הכל הסוכן החכם בלי ללמד אותו, לא צריך להגיד לו שזה קיצורים וראשי תיבות וכולי. והדבר האחרון, שלדעתי הוא הדבר הכי מרשים, אני טיפה אדלג על זה, אפשר לחפש פה במערכת על הכל, אוקיי? אבל בואו תראו מה הוא עושה לנו באטלסיאן אנליטיקס, למשל, אני נותן לו פה בקשה, תראה לי למשל, האם זה רץ? זה רץ. תראה לי איזושהי שאלה, כל ה-completed Jira stories ל-iOS project עם support cases שקשורים אליהם, והוא בונה לי את הקווירי. תראו איזה קווירי מטורף הוא בונה לי פה. סיימתי, אני לוחץ דן ומריץ את הקווירי, והנה התוצאות, הנה הגרף. ולגולת הכותרת, משהו שכולכם, אני מניח, משתמשים בו ביום-יום, שימו לב לזה. JQL, כולם יודעים מה זה JQL? יופי. אני כותב לו איזה פיצ'רים של המובייל אפ חוסמים אותי מלהשיק את האפליקציה.
שימו לב, הוא כותב לי את הקווירי באופן אוטומטי, אני מריץ אותו, ויש לי את התוצאות. לדעתי, זה פיצ'ר מטורף, זה פשוט משנה לגמרי את צורת העבודה של אנשים שלא מכירים כל כך את הג'ירה, לא יודעים לכתוב JQL queries, בטח לא כאלה שהם, לא יודע עד כמה הם מורכבים, אבל די מורכבים, כותב לי את הקווירי, אני מריץ אותו ומקבל מיד את התוצאות. מה אתם חושבים על זה? זה תומך בעוד שפות, 24 שפות, צרפתית, ספרדית, בלה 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 בלה, לא עברית. אוקיי? Atlassian Intelligence, Early Access, מי שרוצה, אתם יכולים להירשם ל-Early Access. בענן, only, אוקיי? אז זהו, אני רוצה להודות לכם מאוד על ההרצאה, זה סוף ההרצאה שלי, ואני רוצה להודות לבן אדם אחד שעזר לי מאוד, גל פטל, מנהל Atlassian Community בישראל, על השקפים האלה שעזרו לי מאוד מאוד, גל, תודה רבה.